אני מתכבד לפתוח את המושב השני של הכנס המוקדש ליצירתו של פרימו לוי. התפעלותו של פרימו לוי מהטבלה המחזורית של היסודות שעליה שמענו במושב הראשון חרגה מעבר לתחומי הכימיה. הטבלה המחזורית של היסודות הכימיים שהגה המדען הרוסי מנדלב ופרסם בשנת 1869, יצגה בעיניו יותר מכל תיאוריה מדעית אחרת את הממשי והמציאותי. לדברי פרימו לוי הייתה הכימיה מקצוע, ואני מצטט, המוליך אל לב ליבו של החומר. החומר, שהוא הגדיר במילים אחרות, יריבה הגדול של הרוח, הוא בן בריתו של האדם. שוב ציטוט מדבריו, דווקא משום שהרוח היקרה לפשיזם הייתה אויבתנו. החומר הוא הכלי המאפשר חשיפת סודות הטבע האינסופי והמורכב, ובלשונו של פרימו לוי, להכניע את החומר פירושו להבינו. הבנת החומר הכרחית כדי להבין את היקום ואת עצמנו. על כן, הטבלה המחזורית של מנדלב, שעל פתרון חידותיה עמלנו באותם ימים, היא בעצם שירה, זה כבר צוטט בהרצאה הראשונה, בתרגום אחר דרך אגב, נשגבת וחגיגית מכל השירים שעיכלנו בגימנסיה. אם מחפשים את הגשר, את החוליה הנעדרת שבין עולם המילים לעולם הדברים, אין צורך להרחיק לכת. הגשר היה שם במעבדותינו המכוסות בפיח. ואנחנו נעבור עכשיו אל המילים. אנחנו נשמע ארבע הרצאות. הדוברת הראשונה היא פרופסור מנואלה קונסוני מן האוניברסיטה העברית בירושלים. מנואלה קונסוני מכהנת בקתדרה ללימודי השואה על שם סטרקוף, בחוג להיסטוריה של עם ישראל ויהדות זמננו באוניברסיטה העברית. היא מנהלת את מרכז וידל ססון לחקר האנטישמיות באותה אוניברסיטה, ועומדת גם בראש החוג ללימודים רומניים. חיברה ספרים ומאמרים בחקר ההיסטוריה של אירופה המודרנית, בהיסטוריה יהודית, תולדות איטליה, ספרות השואה ולימודי שואה, תולדות האנטישמיות ועוד. ספרה באיטלקית על ההתנגדות לפשיזם באיטליה שראה אור באיטלקית עומד לראות אור בהוצאת אוניברסיטת אינדיאנה, והוא זכה בפרס פולונסקי למקוריות וחדשנות בשנת 2016. היא עורכת הסדרה של מרכז וידל ססון על מחקרים באנטישמיות, גזענות והפליה, סדרה הרואה אור בלשון האנגלית. פרופסור מנואלה קונסוני תדבר לפנינו על פרימו לוי וספר איוב. בבקשה. הדיאגרמה המשונה פותחת את חיפוש אחר השורשים, ספרו של פרימו לוי שיצא לאור ב-1981, מורכבת משתי נקודות, הקשורות יחד על ידי ארבע נתיבים אליפטיים שונים. הם מייצגים את הספרים שלוי מעמיד בבסיס עיצובו, את ארבעת מסלולי הקריאה הממשיכים את המסע האנושי והאינטלקטואלי של הסופר מטורינו. התרשים הגרפי דחוס ואקלקטי, לא ניתן לפענוח באופן מיידי, אשר בשתי הקצוות שלו נמצאות שתי נקודות של התחלה או של סוף, ניתנות להחלפה זו בזו ומטונימיות, איוב והחורים השחורים. ספר איוב עומד בראש הכתיבה למפלצות השמימיות, ובונה הפרדיגמה הפרשני של לוי מניח ביסודן של שלוש מארבע צורות הרמנויטיות שאותן הוא מציע על מנת להבין את המצב האנושי. הצלת הצחוק, האדם הסובל שלו בצדק, מידתו של האדם, והרביעית, הצלת הבנה, האחרונה, שהיא העיקרית והמהותית. לוי מסדר את המחברים החשובים לו על פי הסדר המסורתי של המקראות, כפי שהוא כותב, ולפי הרצף הקרונולוגי שבו הכיר אותם וקרא אותם. יתר על כן, לוי נכנע בחלק מהם לפיתוי של ניגודים,
על מנת לגרום להם לשוחח ביניהם, להגיב זה לזה, כמו מרכיבים כימיים של ממש, כפי שטוען בהקדמתו לספר. אבל מדוע לוי בוחר באיוב? אנחנו צריכים להאמין למה שהוא טוען, שלמרות העובדה שספר איוב איננו מהווה חלק מקריאות העיצוב שלו, הוא החליט לשמור לו בכל מקרה ובאופן אינסטינקטיבי את הזכות הבכורה, כאשר הוא מזהה בו קרבה משפחתית יהודית רחוקה. הרצאתי תנסה לענות על השאלה הזאת, תוך חיבור לא רק לסוגיות של נוכחות הרוע והכאב בחיי אדם, אלא של נוכחות הסבל המיותר, תוך ניסיון, אפשר לא לדבר? תודה. תוך ניסיון, כפי שלוי עצמו טוען, למצוא סיבות טובות לדו שיח חוצה המאות בינו ובין איוב. קריאת התנ״ך הייתה עבור לוי חלק בסיסי של תהליך השיבה שלו למסורת היהודית. וברגע ראשון, כלומר ב-1943, התנ״ך היה גם אחד הספרים בהם חיפש המחבר, לצד יסודותיה של זהותו, יסודותיה של אתיקה פוליטית. אתם זוכרות וזוכרים בוודאי את הפרק השלגן בטבלה המחזורית, ואני מצטטת. לימדנו אחד את השני למצוא בתנ״ך את הצדק ואת העוול, והכוח המרסק את העוול, לזהות באחשוורוש ונבוכדנצר את העריצים החדשים. אבל איפה היה הקדוש ברוך הוא? השמיים שמעלינו היו שקטים וריקים, והוא אפשר השמדתם של הגטאות הפולנים. ולאט, בצורה מעורפלת, חדרה בנו המחשבה שהיינו לבד, שלא היו לנו בעלי ברית לסמוך עליהם, שאת הכוח להחזיק מעמד היינו צריכים למצוא בתוך עצמנו. סוף ציטוט. לא חיפוש דתי בטקסט התנ"כי, אלא החילוניות, להיסיטה, של מלומד שלא מפחיתה במאומה מההווי התרבותית והספרותית של הניצול מאושוויץ, שהפך לימים לסופר. בריאיון לג'וג'ו קלקניו, לוי הסביר את יחסו לתנ"ך. ברמה ראשונית חשיבותו היא כטקסט פואטי. אינני יודע עברית מספיק בכדי לקרוא אותו במקור, אך בכל התרגומים אני מזהה רוח פיוטי שתמיד מצא חן בעיניי. בנוסף, ישנה רמה משנית. בעמודים מסוימים בתנ"ך אני מוצאת שאלות קיומות גדולות ובלתי פתורות. ועצם העובדה שכבר אז התמודדו עם הבעיות הללו הוא עניין חשוב עבורי. סוף ציטוט. בזמן שהרוח הפואטית קשורה בעיקר לקריאות המיתולוגיות של בראשית, התמות הגדולות, הסוגיות הנצחיות על המשמעות הקיום, על טיבו של טבע האדם, מופנות על ידו לכתובים. לוי מתגלה כקורא מדויק, וספר איוב מהווה נקודת המוצא של הרפלקסיה שלו, אך לא רק, על הבעיית הרוע והכאב. הקדמה היא כאן הכרחית. בתנ"ך הכאב מוצא את הצדקתו. אשמה היא מקור הסבל, והכאב מגיע לבני אדם כתשלום בגין החטא. החטא בהקשר התנ"כי הוא בעל משמעות מוגדרת היטב. הוא מהווה את השבירה של הברית עם האל. החטא הוא הפרתם של העקרונות שהותרו על אדם על ידי הברית. אם כך הדבר, חוויית הכאב ממוקמת בתיאולוגיה של הברית, ובו זמנית מוצאת את הצדקתה ואת יסודה בהפרת המצוות, שבאמצעותן הברית נרשמת. מה שמכונה כתלאות, כאב ומוות, הם פועל יוצא של החטא, לכן גם ההפך הוא הנכון. אם אין חטא, אין תלאות, כאב ומוות. לדידו של לוי, פתרון הבעיית הכאב מפנה אותנו לשתי סוגיות מקדימות. מהו טיבו של החטא ומהו טיבו של הבורא. איוב מהתחלה הוא הפרת הכלל של האוטוביוגרפיה התת-קרקעית הזאת. לכן, מדוע להתחיל מאיוב? כותב לוי, ואני מצטטת. כי הסיפור הנפלא והנוראי הזה מכיל בתוכו את השאלות של כל הזמנים, אלא אשר להן אדם לא מוצא תשובות עד ימינו אנו, ולא ימצא אי פעם, אך יחפש אותם תמיד מפני שהוא זקוק להן כדי לחיות,
כדי להבין את עצמו ואת העולם. יוב הוא הצדיק, אותו מענה את העוול. סוף ציטוט. אבל על ידי איזה עוול מעונה יוב? יוב רוצה להבין מדוע הוא סובל, ומיד מהתחלה הוא פותח את ויכוחו עם האל. הוא יודע שאלה השומרים את המצוות האל יהיו ברוכים, והשמים יקבלו כתמורה סבל על גבי סבל. יוב יודע שהאל באמצעות הכאב עוקר את הרוע, והוא מגזיר את החוטא על השביל הטוב. הכאב מתאר, ויוב יודע את כל זה, וגם יודע שהוא חף מפשע, הוא מבטא זאת בעוצמה רבה. מה שיוב לא יודע ולא ידע לעולם, זה שהוא קורבן של ההתערבות האכזרית בין האל לשטן. ואני מצטטת מספר יוב. ויהי היום ויבואו בני אלוהים להתייצב על אדוני, ויבוא גם השטן בתוכם, ויאמר אדוני על השטן, מאין תבוא? ויען השטן את אדוני, ויאמר, משוט בארץ ומתהלך בה. ויאמר אדוני אל השטן, אשמת לבך על עבדי יוב, כי אין כמוהו בארץ. איש תם וישר, יראי אלוהים וסער מירה. ויען השטן את אדוני ויאמר, החינם ירא יוב אלוהים, הלא אתה סחת בעדו ובעד ביתו, ובעד הכל אשר לו מסביב. מעשה ידיו ברכת, ומקנה הוא פרץ בארץ, ועולם שלחנה ידך וגב בכל אשר לו, אם לא על פניך יברכך. ויאמר אדוני אל השטן, הנה כל אשר לו בידיך רק אליו אל תשלח ידיך. ויצא השטן מעין פני אדוני. סוף ציטוט. אלוהים מתערב עם השטן נגד יוב, וממנו איננו חוסך דבר. כותב לוי, מה יעשה יוב הצדיק, בריא, עשיר ומאושר, אם ייפגע ברכושו, ולאחר מכן בילדיו, שבעה בנים ושלוש בנות? ראוי להדגיש שמדובר רק על ילדיו, לא על אשתו ולא על אחים שלו, אבל על כך נחזור בסוף, וגם בגופו עצמו. הסבל שאותו חווה איוב הוא בראש ובראשונה כאב כרוע מוסרי, כבגידה, כהפרת החוק, ולאחר מכן ככאב פיזי ונפשי, תלאות בגוף ובנפש, ולבסוף, סוף של מוות שאלוהים חוסך ממנו. ואחר כך ישנו הרוע הקוסמי, מכיוון שהטבע כולו הופך לבלתי זמין עבור החוטא. על כל זה, פרי של החטא, שאיוב לא מזהה כשייך לו, ובסבלו איוב אכול איסורים ואימה שנקלע לקיום בלתי נראה, מיואש, מפני שאיננו מבין מה האל עושה, מיידד את הכללה האלוהית, הכלולה במשפט מלא אימה וכאב, בדברים 28-66-67. ויהיו חייך תלויים לך מנגד, ופחדת הלילה ויומם, ולא תאמין בחייך. בבוקר תאמר מי ייתן ערב, ובערב תאמר מי ייתן בוקר, מפח לבביך אשר תפחד וממראה עיניך אשר תראה. סוף ציטוט. ומדוע האל לא גורם לו למות? השאלה מחזירה אותנו לחטא ולאשמה. ספר איוב מסתבר כריכוז של כל הכאב, הן בהיקפו והן בעוצמתו. ההיקף מתייחס למרחב מפני שהוא מתאר את המקומות והצורות של הסבל, וקשור גם לזמן, מכיוון שהוא נוגע לרצף ולהתמשכות של הכאב. העוצמה מתייחס להפנמה של הסבל, להתנסות של הכאב כסכנה, לתחושת החשיפה והמועקה התמידית והמעררת. החטא צועק לנקמה בעיני האל. האל פוקד על השטן לא לפגוע באיוב. אלוהים מקלקל הכל, אבל לא את הבטחתו. ההבטחה עלולה תמיד להיכשל, אך למרות זאת היא חייבת להישאר ללא עירור. העולם לא יכול למות. איוב איננו יכול למות. גורם ההבטחה הוא זה הממלא במתח את הזמן ומתרגם את האלמותיות של המיתוס במשמעות, במשמעות של ההיסטוריה. זוהי
הייחודיות של ישראל, והיא תלך לאיבוד אם ההבטחה תוכל להיכשל לתמיד. מימוש ההבטחה יכול להתעלל, אלוהים יכול להתחבא, המילה יכולה לצאת לגלות, אך המתח לא יכול להיעלם. הכללה של האל יכולה לפגוע בכל דבר, אבל לא בהבטחה. יהיו תמיד צדיקים אחדים שבגללם העולם חייב להימשך. תמיד יש שירית שיהיה זיכרון והתחלה, ערכה של ממש. התיאולוגיה של הברית מכירה את הקטסטרופה, את החורבן, אלא חובה בעיקר את העוינות של הטבע. אך כל זה איננו מוגדר כמעשה טרגי, מפני שישנו היגיון מסוים. עם זאת, הצדקתו של הרוע באמצעות גילוי מקורו איננו מספיק חזק כדי למחוק את אחידת הכאב. ובוודאי זה לא כך עבור לוי. באיוב, לוי מזהה אף טיפוס פילוסופי, הזה השואל על המשמעות הכאב, אשר עליו נידונים בני תמותה. איוב חולה, הוא איבד את ילדיו, את כל העושר שלו, הוא האדם שחווה כל סבל וכל אובדן אפשרים. סבלו משכנע אותו שעדיף שלא לחיות, שעדיף היה לו להיוולד, שאלוהים הוא אל אכזר שיצר אותנו כדי לגרום לנו לסבול. סביבו יושבים שלושה חברים, עליהם מתאסף בן שיח רביעי, המנסים להסביר לו שאולי מבלי לדעת הוא חטא. ניחומים מזויפים וחסרי תועלת, מכיוון שאיוב ממשיך לומר שהוא לא חטא, שהוא חף מפשע, עד הרגע שבו האל עצמו נכנס לתמונה עם אלימות מילולית חסרת תקדים. בתוך עלילת הספר המורכבת מ-42 פרקים, לוי עורך מיון המשקף את המשמעות של הפעולה ההרמנויטית שלו. בוחר למעשה להתמקד בפרקים 3, 7 ו-14, שבהם מילתו של איוב הוא במרכז, ובפרקים 38, 40 ו-41, שבהם האל מדבר מן השערה. כיוון שלוי מצמצם את המתרחש בספר להתנגשות בין האדם לאל. כותב לוי, ובכן, איוב הצדיק, שהורד לדרגה של חיית נישואים, מתנהג כפי שהיה עושה כל אחד מאיתנו. בהתחלה הוא מרכין ראש ומשבח את האל. אנחנו נקבל מהאל את הטוב ולא נקבל את הרע. בכל זה איוב לא חטא בשפתיו. לאחר מכן, הגנותיו מתמוטטות. אני, אב שקול, מכוסה פצעים, יושב בפסולת כאשר הוא מתגרד עם חתיכת חרס ומתעמת עם האל. זאת התמודדות לא שוויונית. אלוהים בורא הנפלאות והמפלצות רומס אותו, תחת יכולתו האינסופית. סוף ציטוט. הסינתזה הפרפרזה של לוי רומזת לגיוון פרשני נוסף. הקול המדבר מן השערה, אינו עונה על שאלתו של איוב ועל המשמעות של הכל, מה שמתרחש בו ועליו, אלא מפנה את הדיון כלפי חוץ, עם אקט של בריונות. זאת היא אלימות מילולית תאורה של האל, פרק אחרי פרק של שירה קוסמית נפלאה. אלוהים מתאר לאיוב כל מה שהוא עשה מאז הבריאה, כשהוא מאתגר אותו לחכות אותו, אם הוא מסוגל. אך אם איוב איננו מסוגל, אז איוב חייב לשתוק, מפני שאין לו זכות להעמיד בסימן שאלה את הסדר היקום. ואולם, הפגנת הכוח גם מהווה תכסיס המשמש את האל, על מנת לא לגלות לאיוב, השואל אותו על השירותיות הזאת, הקפריזה שבגללה הסכים להתערבות עם השטן. האל לא יגלה לאיוב לעולם, שסבלו היה סבל מיותר. ברגע שהאדם לא מרגיש ראוי לסבל, הוא מעמיד בסימן שאלה את ההתאמה בין סמליות הרוע וההיגיון המשמעות, כפי שהיא מופיעה בתיאולוגיה של הברית. השבר בין הלקסיקון הסבל וחוויית הכאב הופך לבלתי נשלט, ואותו סבל שכבר כשל עצמו מהווה עוצמה המפרקת כל זהות.
סבל בלתי מוסבר, לא ניתן אפילו לחיות אותו. במקרים הללו, אם החיים ישנם, הם מתקיימים בין הישרדות ביולוגית להזיה. חיים ומשמעות עומדים יחד, אך אינם אותו הדבר. לכן, ישנם מצבים שבהם החיים נראים ללא משמעות ומחפשים אותה, והמשמעות מוצאת את עצמה ללא חיים, מכיוון שהיא איננה מתאימה להם יותר. מגיעים לסנריו קטסטרופלי, כאשר חיי אדם הופכים יותר ויותר ליוצאי מן הכלל כלפי הכלל. חוויית הכאב קשורה באופן הדוק לרעיון הצדק. על בסיס זה, איוב עומד מול האל. אם הסבל של החף מפשע נותר ללא הסבר, הוא צועק לנקמה בפני האל. אם הדמות הכאב נשארת חידתית, זה נוגע במשמעות של האל עצמו. זהו הנושא של ספר איוב. הנושא הוא הצדק. מה שחשוב עבור איוב, כמו עבור לוי, הוא לא המשמעות הסבל, אם זאת מתכוונים אנחנו שקיימת אפשרות של חוויה תאורה של הסבל, מרטירית, אלא שנראה שהצדק הלך לגמרי לאיבוד. ואיפה יכול להיות הסובייקט של החוויה התאורה הזאת? כיצד היא ניתנת לתיאור? איפה אפשר לפגוש אותה? הכאב הוא סימן של חטא, וככזה איוב אמור היה להכריז על עצמו כחוטא, אבל איוב לא מוצא בתוכו עצמו אשמה ולא חטא. הוא לא מוותר לאל, הוא חוזר ואומר והוא מתעקש על חפותו מפשע. הוא לא מוותר על יושרו מפני האל, איוב הוא מרגיש שהוא סבל לשווא, כפי שמרגיש לוי. על שאלה איפה היה אלוהים באושוויץ, האמונה המוחלטת מציעה את התשובה של תעלומה שאין להבינה. אין לאדם היכולת והאפשרות לחקור ולהבין את הרצון האל. לאדם נראה פתוח רק אופך ההיסטוריה. השאלה הלגיטימית אינה לשאול את עצמנו איפה היה אלוהים באושוויץ, אלא לשאול את עצמנו איפה היה האדם. דרישת התאודיציה הופכת לדרישת האנתרופודיציה. שינוי זה של פרספקטיבה מוצא הצדקתו בעובדה שבזמן שנוכחותו או עדרו של האל במציאות הם בעיות תיאולוגיות מורכבות, נוכחותו של אדם כסוכן אתי היא שאלה קשורה לחוויה האנושית. בשני התחומים האלה אין נקודת מגע. אמונה וידע נשארים נפרדים. בהפרדה הזאת נמצאת חידת הכאב, סיבתו של הכאב, סבלו של החף מפשע. באושוויץ היא המציאות, מציאות של מוות ושל הרס, המחייבת את האלוהים לנטוש את בדידותו וכל מקום מוסתר. באושוויץ נעלמה האפשרות להתקוממות ומתאפשרת רק המחאה של הנוכחות המאשימה, אך נטולת כוח התנגדות, כמו זאת של איוב. האל הוא זה שהפר את הברית, והאדם איננו יכול אלא להזכיר לו זאת, לקרוא את האל בחזרה למילה שלו ולאחריות שלו. מול אושוויץ, כמו מול קטסטרופות אחרות, לא יכולה להיות אלא מסקנה אחת. לא קיים אף אל השומר על בני אדם, וגם אילו היה קיים אל שכזה, צריך היה להדיח אותו. היות וכדי להשיג את מטרותיו, ההרמוניה העליונה או כל טלוס אחר, הוא אפשר לחורבן להתרחש. וכפי שמציר לוי, קיים סבל מיותר, שביחס להרמוניה איננו מקרי ולא תכליתי. הוא לא תוצר של היעדר ההרמוניה ואף איננו משמש כדי להשיג את ההרמוניה הזאת. הוא סבלו של איוב, אותו לא ניתן לפרש, כפי שכבר אמרתי, לא תחת סימן מטרה, תכלית או צורך. איוב איננו מבין מה שלוי מבין, שהטוב והרע אינם מהווים חלופה, צריך להתמודד איתם ביחד, צריך להעמיד אותם אחד מול השני, בכך שהם יקבלו ערך אונתולוגי עמוק ביחס למציאות. תפקידו של אדם הוא לשמור על המשחק ביניהם, על הסובייקט ההיסטורי ניתנת לכן אחריות עצומה ברמה אתית ופוליטית. לבחור בטוב בכובד ראש ולזכור שהשמיים של האל הם גם השמיים של ההיסטוריה.
לוי מרגיש כלפי איוב בצורה קונסטיטוטיבית קרבה משפחתית כוללת את היותו כאדם מול קיום הכאב והרוע. בחירתו של איוב נמצאת בהצלת הבנה, לא במובן של להסביר הלא ניתן להסביר, אלא כהיפוכו. התודעה שקיימים סדקים, שברים באנושות, ברבדים עמוקים של החוויה האנושית שלא בהכרח הם בעלי משמעות. לוי מקבל את עמדתו של אדורנו שאחרי אושוויץ צריכים להשלים לחיות בעולם ללא משמעות, ללא צורך מלבנות משמעות, לחיות את החור השחור של אושוויץ ולהפוך את עצמנו אחראים לזולת שלנו, לאחר שלנו, במובן האתי והפוליטי. שהטקסט של איוב מכיל פער בכיוון הזה בולט. חוסר ההגינות של האל שמקיים דו-שיח עם איוב מודגש על ידי לוי, אשר תוך שהוא מתעכב בסיום בפרוזה של הספר, הפרק האחרון 42, כאמור אפוקריפי עם סוף טוב, לא מובן, מזויף, אשר בו האל מחזיר לאיוב את כל בצורה כפולה, אם אתם זוכרים. לוי משתף את החוסר נחת זאת בריאיון לדניאל אמסלם, ואני מצטטת, זהו פילוג שמשאיר אותנו עמומים. לאיוב יש עוד 10 ילדים אחרים, אבל לא אלה שהיו לו קודם. סוף ציטוט. 10 ילדים, לא 20. סוף אבסורדי. איוב מקבל בחזרה בריאותו, רכושו, ויש לו ילדים חדשים. אך הכתם של המוות של הילדים הראשונים, שאף אחד לא יחזיר לחיים, נותר ללא תיקון. זהו הפער שלא מרפא את העוול שנעשה לאיוב. להפך, זה הופך אותו לעוד יותר בולט ובלתי ניתן לתיקון, מפני שאפילו אלוהים איננו יכול להחזיר לאיוב את הילדים שלו, אלה שמתו באמת.